יותר מדי פרחים, הבן ברגל שמאל, הבת ברגל ימין, כתף שמאל של שנינו למרכז, על קו המעגל, יש מין נדנדה כזאת לפנים ולאחור. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, סיבוב של הבת, צעדת חילוף מהירה. עכשיו, אותו דבר, יש מצב נוסף של מין נדנדה כזאת, אבל חצי נדנדה כזה, אלא בת וצעדת חילוף, הכנה, סיבוב והכל חוזר. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, הכנה, סיבוב של הבת, ומסיימים כשהבן עם הגב למרכז, הבת עם הפנים למרכז, מצב של פנים אל פנים. מחליפים ידיים, יד שמאל של הבן וימי של הבת, יש לנו הכנה, שתיים, גב, ומתיחה, שתיים וסגירה. אני מראה את זה שוב. אוקיי. אחת, שתיים, גב, מתיחה, שימו לה לפה, אני מעביר את היד הזאת לפה, את היד שלי אני מביא הנה, והבת עוברת את הבן טיפה, ממש לכיוון המרכז. מכאן אנחנו מניפים את הידיים כלפי מעלה, הבן פונה אליה ימי, הוא פונה ימינה ופונה אל הבת, יש מתיחה עם רגל שמאל שלו, מתיחה עם רגל ימין של הבת. ואחת, החלפת מקול בשני צעדים, מתיחה, צ'אצ'ה. החלק הזה, הוא חוזר רק פעם אחת. ואז עוברים לחלק הבא של סיום הריקוד. אנחנו עושים עלייה, הבן על שמאל, הבת על ימין, עולים ממש על האצבעות ופונים הבן ימינה, הבת שמאלה. אחת, שתיים, סיכול עם יד שמאל של, של הבן ימין של הבת ורגל שמאל של הבן, וצדת חילוף ומהירה כמובן, שוב חזרה, ומכאן מתיחה עם החלפת מקום והבת עוברת מתחת. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, משקל, משקל. אותו כנ"ל חוזר, כשהמצב הוא שונה הפעם, הבן במעגל חיצוני, הבת מעגל פנימי, אבל אותו הדבר, אנחנו עולים על האצבעות ופונים הבן ימינה, הבת שמאלה. אחת, שתיים, יד, צעדת חילוף, עוד פעם, ושוב מתיחה, הפעם יש לנו שינוי, במקום לעשות את הדבר הזה, אנחנו עושים מתיחה שתיים, ומתחילים הכל מההתחלה, לפנים שתיים, שלוש, ארבע, סיבוב. צדת חילוף אל הבן, הכנה, שימו לב לסוף, יש לנו אחת וסגירה בסוף הריקוד. חדשות שובות לי את הלב, במקום להתנתק, רוצה להתקרב עוד. לתת חיבוק ולקבל מה שכבד לך, שים עליי את המסך. באתי פה רק בשבילך, נחזיק ביחד את הכאב שלנו. בא לי רק לבכות, בא לי רק לבכות, כל יום, כל יום, כל הלילה. להתפרק ראשון ולהיות חלש מול אמא שאיבדה את הכוכב שלה למלא את החלל כבר אי אפשר יותר מדי פרחים יותר מדי פצעים